שלום, אני סטנלי, ואני מפיק ממש ממש טוב. אפשר לראות את זה לפי כל המקלדות שיש מסביבי, ולפי הגיטרות האלה פה. והנה השם שלי, מופיע למטה. היום אני רוצה לדבר איתכם על הקלטות, אבל לא סתם הקלטות. אנחנו הולכים להקליט, קסילופון. וכשאני אומר קסילופון, אני לא מתכוון לסתם קסילופון, אני... סליחה רגע. אמא, אני באמצע משהו, נדבר. כן, כן, הוצאתי אותו. טוב, ביי, ביי. ביי. אוקיי, okay, איפה היינו? אה, ah, אז כשאני אומר קסילופון, אני לא מתכוון לסתם קסילופון. אנחנו הולכים להקליט קסילופון בצבע כחול. אז בואו נתחיל. אוקיי, okay, אז הדבר הראשון שעלינו לעשות, הוא למצוא מקום טוב להקליט בו. מקום טוב מתאפיין ברברברציה ממש ממש טובה, שזה בעצם ההד של החדר. לאחר שמצאנו את המקום שאנחנו רוצים להקליט בו, נמחק כף ונשמע. <קש> נשמע כאילו אנחנו צריכים קצת טיפול אקוסטי. נשים כמה ספוגים בחדר. עכשיו נמחה כף שוב. או, oh, עכשיו אפשר להקליט. אז כל מה שחסר לנו בעצם הוא מוזיקאי, מוכשר, שינגן על כסילופון. אז בוא נצא ופשוט נמצא אחד כזה. אה, uh, סליחה, אתה... אתה יודע לנגן על אקסילופון? סליחה, אתה יודע אולי לנגן על אקסילופון? לא. סמק. Uh, סליחה? אתה זה שנראה כאילו יודע לנגן? שהוא מוזיקאי, קורא של רוד וזה? Uh, אתה יודע לנגן? על קסילופון? כמה שנים. רוצה לנגן? יאללה, בוא. אז אחרי שמצאנו מישהו שיודע לנגן, מושיבים אותו בשירותים, הולכים למחשב, מורידים ספרייה של קונטקט של קסילופונים נורמליים, ומנגנים, וזהו. תודה רבה. להתראות.